משיגן. השכנים שלי קוראים לי רק משיגן. לא יודע למה. ואחרי קריירה ארוכה מאוד, שכללה שתי הופעות, וזו האחרונה, החלטתי שאני פורש, יוצא לפנסיה, לנפוש וליהנות מהחיים. אבל לפני זה, מגיע לי שיהיה לי אורש. ואני רוצה, צריך מתנדב שאולי יירש אותי. יש לך במקרה מטפחת? הרגע לא. מאמינו לי, הגברים של היום כבר לא מסתובבים במטפחת. אני גבר גבר, לי יש. יש לי אפילו שתיים. איזה אתה רוצה? דווקא את זו? זה לא מה שאתה רוצה. רגע. אני רוצה שתבין שהמטפחת הזו זו לא סתם מטפחת. זו המטפחת של סבתי עליה עכשיו. זה כל מה שנשאר לי. בסדר, תאריך. איך אתה מריח את סבתא? איך הפרפום? בסדר? כן? יפה מאוד. בשביל הכסף מצא אנחנו לא צריכים מספרה. בבקשה. זוג אחד לך. נבדוק שהכל בסדר. מה הבעיה? רוצה לפתוח? אין בעיה, בבקשה. כך פתוח. בבקשה, עכשיו תעשה כמוני. בסדר? מה הבעיה? לא נפתח! לא נפתח או לא נסגר? לא נסגר. לא, כן, הכל בסדר, מה הבעיה? בסדר, אני יודע. אתה כנראה צריך משהו פשוט. אנחנו נלך על הפשוט. בבקשה. עכשיו, רק בשביל לראות שזה עובד לך, כן, אז תעשה כמונה, בסדר? נפתח, נסגר. נפתח, נסגר. עכשיו תעשה כמונה, כן? יש לי פה חבר, איזה חבר אתה? זה? עכשיו תראה, זה חבר של סבי עליו השלום. הוא היה גדול רופא השיניים בכפר קטן בגרמניה. אני מבקש, לא כמו עם המטפחת,
עכשיו עוזרים רק את האמצע. עכשיו ברצינות. תקשור ביחד, אני רואה שקצת קשה. עכשיו מלפפים על היד. ואוקוס פוקוס? אוקוס פוקוס? ופוקוס. כמו שאומרים, don't call us, we call you. תודה רבה.